אינדי. שלום שירה, מה נשמע? ברוך השם, מה שלומך? בסדר, אני טוב. אז מה אנחנו בעצם עושות כאן? פודקאסט. די, אנחנו הראשונות שעושות את זה, נכון? כן, זה משהו חדש שיצא. כן, אנחנו תמיד מקדימות את זמננו, אבל האמת היא שגם אם זה באמת לא משהו כזה חדשני ויש הצפה, בכל זאת החלטנו שאנחנו רוצות לעשות פודקאסט, כי יש לנו מה לומר. מקווה שגם אחרים ירצו לשמוע, וגם אם לא, אז לא. נכון. את רוצה שנתחיל בלהגיד מי אנחנו? כן. תתחילי. מה את רוצה לדעת עליי, שאת לא יודעת עד עכשיו? מה שמי שמקשיב אני לא יודע עלייך. אוקיי, אני שיינדי ברנט, אני חרדית מאלעד, יש לי 5 ילדים. אני במקצוע שלי מעצבת עוגות, לא בטוחה שעד סוף סדרת הפודקאסטים אני אשאר עם התואר הזה, אבל כרגע הוא עדיין, זה התואר שלי. אני די מחפשת את עצמי עכשיו, אני אוהבת לקרוא, אני אוהבת לדעת, אני מגדירה את עצמי כבן אדם אינטליגנט, ולא נראה לי פחות או יותר, אני חושבת ככה. יש עוד הרבה, אבל זה בתור התחלה. כן, יש המון רבדים נסתרים, שלאט לאט נקלף את השכבות ונגלה אותם. בהחלט. אז את רוצה לספר לנו על עצמך? מאוד. זהו, רואים שחיכית יפה בסבלנות. אני שירה פרידמן, אני נשואה ואימא ל4 ילדים, אני גרה בעלי זהב בשומרון, מתנחלת לייט. למה מתנחלת לייט? כי את פחות מסוכן להגיע אלייך? גם פחות מסוכן, גם כי זה בסך הכל חצי שעה מאלעד, מתל אביב, מפתח תקווה, זה די קרוב. נכון, אבל עדיין כאילו מבחינת כאילו אנשים שהם נגד המתנחלים, זה לא מעניין אותם אם את גרה יותר עמוק או פה, נכון? זה נכון, אבל מבחינת מתנחלים אני פחות. כן, כי את פחות מסכן את החיים שלך. נכון, אני לא מספיק חיה במקום מסוכן. כאילו, אבל לא עברת לכאן מבחינה אידיאולוגית, נכון? לא. עברת לפה מבחינת נוחות. עברנו לפה גם כי לבעלי יש הרבה חברים פה באזור, ומצאנו הזדמנות טובה לגור, תמיד רצינו לגור בשנינו, במושב או ביישוב או משהו כזה, והיישובים באזור המרכז הם מאוד מאוד יקרים, ופה היה יחסית מחירים נוחים, לבית פרטי, עם גינה, כמו שאנחנו אוהבים, יישוב קהילתי, ואנחנו ממש שמחים שעשינו את זה. ואת מרגישה נגיד שהחיים שלך פה, זה הפך אותך ליותר כאילו, הדעות שלך יהיו יותר ימניות, אני יודעת שהיא תמיד ימנית וזה, אבל זה הפך אותך ליותר, או שאין קשר? זה קשה להבדיל, כי קרו גם דברים במהלך החיים, לכל המדינה, לנו, שגרמו להיות, בהתחלה לא הייתי כלום, כאילו, כן, היה לי יותר נטייה לימין, אבל לא פוליטיקה, הייתי ממש שנאתי את זה. אני חושבת שעד היום את לא מאוד אוהבת פוליטיקה. נכון, כי זה גורם לריב סתם. נכון, אבל בעצם מה שזה אולי אנחנו מקדימות קצת את המאוחר, אבל זה מה שאנחנו רוצות לעשות כאן. נכון. להראות שאפשר לעשות שיח מקרב, בלי לשנוא, גם אם אנחנו לא מסכימות על הרבה דברים. נכון, אבל בשביל זה צריך לדעת גם לדבר. נכון, בדיוק אני שואלת את עצמי, באמת אני על הכתפיים שלי יכולה לדבר דברים שאו שאני לא תמיד מסכימה איתם, ועדיין כאילו מתוקף היותי במגזר החרדי הם קוראים, או שאני מסכימה איתם, אבל אני מסכימה איתם ברמה, אני לא באמת נכנסתי לעומק הסוגיה, כי מבחינתי אני גם ככה לא יכולה לעשות את השינוי, אז כאילו, אז לפעמים אני אומרת כאילו אולי, כאילו יהיו נושאים שרצו שנדבר עליהם או זה, אני חושבת שאני צריך ללמוד אותם קצת יותר לעומק לפני שאני אדבר עליהם. מבינה? ויש את הנושאים שאנחנו תמיד יכולות לדבר עליהם, כי זה אנחנו מביאות את עצמנו, מיקרופון. כן, צריך להתרגל את זה שאסור לגעת בו תוך כדי. נכון, וחיים מהלכים להשאיר. אבל באופן כללי אנחנו לא מייצגות אף אחד חוץ מעצמנו. רק את עצמנו, לגמרי. ודעות שיכולות להיות לפעמים שאולי לא שומעים אותם, כי
לא מקשיבים כל כך, נכון, כי לא רוצים לשמוע, נכון. וננסה לעשות אותם בצורה שאפשר לשמוע אותם. טוב, אז תמשיכי לספר על עצמך, אני קטעתי אותך. מה עוד יש לספר? אני גם מעצבת עוגות. ככה הכרנו בעצם. נכון, באקדמיה לעיצוב עוגות של קרין עמנואל, ואני אוהבת ללכת לים ולקרוא ספרים ולראות סרטים ולראות סדרות וכל מיני דברים. אני אוהבת. לא שיש כל כך הרבה זמן לעשות את זה, אבל כשיש זה מה שאת עושה. כן. שידעת, לאהוב ולעשות זה שתי דברים נפרדים, יש המון דברים לפנסיה. לפנסיה שלי. למרות שאני די משתדלת לעשות את מה שאני אוהבת. למשל, להגיע אלייך, אני נראה לי שזה נחמד, או לצאת מדי פעם וזה. נו, ואז מה עוד את יכולה לספר? מה למדת? מה ההתמחות שלך לפני העוגות? תמיד התעסקתי באומנות, הייתי במגמת אומנות בבית ספר, אז באופן טבעי עברתי ללמוד עיצוב גרפי אחרי הצבא, ולא כל כך מצאתי. עשית צבא? כן. כאילו, בגלל שאיך קוראים לזה אצלכם, היום אני יודעת שיש הרבה שעושות צבא. אני דתייה, אם לא ציינתי, דתייה לאומית. נכון. אבל כאילו אני יודעת שהרבה עשו שירות לאומי ויש כאילו את הנושא של הצבא, אבל כאילו בזמני זה נראה לי יותר חדשני ללכת לצבא, לא? אני לא יודעת אם חדשני, כי נגיד אמא שלי הייתה בצבא. אמא שלך גם עשתה צבא? כי מקיבוץ דתי, ושם זה היה יותר מקובל. אני לא יודעת איך בחברה הכללית אצל נשים זה היה בתקופה שלה, אבל כשאני הייתי בגיל של צבא, הרוב אני חושבת שהלכו לשירות לאומי, אבל בגלל שגדלתי עם אבא שהוא איש קבע, אז היה לי כאילו מאוד טבעי ללכת לצבא. מה עשית בצבא? שום דבר משמעותי מאוד. לא היית על טנק? לא, על טנק, לא ניסיתי להיות אפילו על טנק, רציתי להיות מדריכת טיפוס גלישה וחילוץ, אבל מסתבר שמקבלים לשם רק מי שכבר יודע לטפס, לגלוש ולחלץ, ופחות בנות, אז... אולי היום, אולי פשוט הגעת מאוחר מדי, אבל היום היית מגישה איזה בגץ, והיית גם אם לא הייתי יודעת. לא נראה לי שאני הטיפוסים שמגישים בגץ, על דברים כאלה. תקשיבי, אבל אולי היום. אז רצו שאני אלך להיות במודיעין, ורצו שאני אלך, ואמרתי, אם אני לא עושה את מה שאני רוצה, אז תנו לי לעשות סתם כלום ולסיים. אבל אם כבר, סתם, באמת זה מעניין אותי, אם את כבר הולכת לצבא, אני הלכתי לצבא לא מאיזה אידיאל, הלכתי בגלל ש... כי הולכים. כן. אם אני הייתי הולכת, אני הייתי מחפשת משהו משמעותי, כאילו, מה סתם להיות איזה לשבת ולא יודעת, לתקתק, זה לא מעניין אותי, אני צריכה משהו שכאילו אני ארגיש, שאני קמה, באופי שלי אני כזה, שאני קמה בבוקר, בתחושה שאני עושה משהו מאוד, כאילו מצילה את העולם. כן, השאלה אם היית יכולה להגיע באמת למקום שהוא תרגישי בו שאת מצילה את העולם. לא כולם יכולים, לי היה פרופיל יחסית נמוך, כשהייתי אסמה כשהייתי ילדה, אז לא נתנו לי איזה דברים מטורפים לעשות. אז מה עשית? מזכירה? כן, הייתי פקידה, במקום שנקרא תיכון צה"ל, אני אפילו לא יודעת אם עדיין יש את זה, שלמדו שם אנשי קבע, היה גם השלמת בגרויות, וגם היה 12 שנות לימוד, והיה גם תעשייה וניהול, כאילו תואר. יפה. אז זה היה כמו מזכירה של בית ספר, והיו שם מורים שהם אזרחי צה"ל, וגם מורים שהם עתודאים, שהם כאילו למדו לפני הצבא, והתגייסו סוג של קצינים. רצו באיזשהו שלב שאני אצא לקורס קצינים, אמרתי אז מה, אני אלך גם ללמוד, וגם הצבא יתארך, וגם בסוף אני אהיה פקידה. אז ויתרת. אז ויתרתי. את אוהבת, איך קוראים לזה? דברים אתגריים, נכון? כן. כאילו, יש לך אומץ, אני לא. אני לא מגדירה את זה אומץ, כי פשוט אני אוהבת את זה. את נולדת לזה, אני חושבת שזה או שנולדים עם זה, או שמתים בלי זה. באמת, אני לא צוחקת, יש לי פחד גבהים מטורף, כאילו אם אני עשיתי פעם אחת בחיים שלי רכבת הרים, ועד היום, אולי פעמיים בעצם, עד היום התחושה הזאת שלה, מה עשיתי לעצמי, אני הולכת, אני מסתכלת, כאילו מקומה חמישית אני מפחדת להסתכל למטה, אני הולכת על גשר, אני משקשקת,
לא, יש לי באמת פחד גבוהים. יודעת שזה לא חובה. זה ממש. אז איך את טסה? אני לא מסתכלת, בוא נגיד שיש לי, זהו, שזה משהו שכאילו, אם זה משהו שחשוב לי, אני מוכנה לסכן את החיים שלי, ממש, בתחושה, ואני לא יכולת את הפעמים הראשונות שהגעתי אלייך, אני אמרתי, אין, אני חייבת להגיע לעלי זהב, אין ברירה, זה מפחיד, אבל אני אגיע, כאילו, גם אם מבחינתי זה היה לסכן את החיים שלי. ואיך את חושבת היום כשאת באה לעלי זהב? אני לא חושבת שאני מסכן את החיים שלי, כאילו בואי, זה באותה מידה גם תיסעי בכביש 5 וזה, זה אותה סכנת חיים. זה כביש 5. כן, לא, זה, לא, את יודעת, יש את הקטע הזה פה, שפונים, ויש את הרכבים הפלסטינים, ואני בטוחה שבכל אחד מתחבא איזה פצצה שרק מחכה שהרכב יתקרב ונעלה בלהבות, אבל בגדול, לא, אני לא מרגישה, אני לא חושבת שזה באמת מפחיד. אני גם, כאילו אם היה לי פרטנר שזורם איתי, הייתי עוברת לפה בכיף. אם הוא שומע את זה. אם הוא שומע. שמעת? אין כל כך מענה למגזר החרדי כאן, אז כאילו נשאר באלעד כרגע. למרות שראינו שהם מקימים יישוב חרדי בשמור. איפה? אז שלחתי לך. אני כבר לא זוכרת. אבל אני זוכרת ששלחתי לך את זה. תראי, גם כשמקימים נגיד יישוב חרדי, זה מאוד מאוד מורכב, כי זה לא כמו שאת אומרת, אוקיי, אני אשלח לחינוך ממלכתי וזה, מעבר לחרדי יש הרבה מעבר, זה המגזר, כאילו גם יש את איזה בית ספר אני אשלח את הילדים שלי, כי הילדים שלי מקבלים חינוך חסידי, ואני לא יודעת מה מקימים שם, אז אני צריכה כאילו למצוא משהו, שבסופו של דבר, כמו שאת אומרת, יישוב קהילתי, אבל שהקהילה גם תתאים לאורח חיים שאני איכשהו מנהל. יש הרבה סוגים של חרדים, לא? וואי, יש המון סוגים. אני חושבת שכאילו רואים חרדים בשחור ולבן, והם הרבה יותר, יש כל כך המון מגוונים בתוך הלבן. נכון. אבל כן, זה, כרגע אנחנו באלעד, וגם חמי וחמותי עוברים, כן, לא סיפרתי לך שהם עוברים לאלעד, עוד בחופש הם אמורים לעבור, כן, הם הולכים לגור ממש קרוב אלינו, אז כרגע אני מבינה שהחלום לעזוב את אלעד הוא לא מתאפשר כל כך, אבל בפנסיה. לא בפנסיה, אני פשוט מנה שהבטיח שזה לא קשור, אבל אני לא מאמינה לו, כן? כי הוא אומר את זה כדי שאני ארגע, הוא מכיר אותי, הוא אומר, בסדר, זה לא קשור, אנחנו נעבור, יום אחד נעבור. טוב, עד הפעם הבאה שאני מזכירה לו שאני רוצה לעזוב, כן, נעבור. כמו שקונים לך רכב 7 מקומות. לי. זהו, את מבינה? אבל אז כרגע אנחנו באלעד. אני לא ראה לי באלעד, אני פשוט רוצה, אני מרגישה שאין לי מרחבים. אני הייתי רוצה לגור במקום יותר עם מרחב, עם חופש. מצד שני, אין הרבה מקומות שבאמת אני יכולה לעבור עליהם ולומר, אוקיי, לשם אני רוצה לעבור, וזהו. אין לי עדיין מקום כזה. אז אולי באמת בפנסיה. נחתן את הילדים, זהו, אין מוסדות, אין זה, נלך לגור באיזה יישוב שיש שם בית כנסת, שזה הכי חשוב. אבל בית כנסת חסידי. תראי, בסופו של דבר, היום אני חושבת שהקהילתיות גם מאוד חשובה לילדים, לאיך שהם גודלים. אחר כך שאנחנו התפילות מתקבלות מכל בית כנסת. זה נכון. אבל בואי, אנחנו... גם מהבית. נכון. אבל לא, אני פשוט אומרת לך שאני חושבת שכרגע זה לא מעשי, יש כאילו, אני רואה המון דברים שקוראים, למרות שאנחנו שייכים לקהילה כלל חסידית, אנחנו לא חסידים ספציפיים, ובגדול יש מול הבית שלנו אדמו"ר כזה קטן, לא משהו, לא קהילה גדולה. ושם הבן של האדמו"ר, הוא ממש כאילו מפתח זה, ועשה כל ערב לגברים כאילו שעובדים, ושהם באים פעם ביום ללמוד, והוא עושה לבנים ישיבות בין הזמנים, והוא עושה להם פעילות. אני אומרת שאני לא חושבת שאם אני אעבור למקום אחר עם הילדים שלי, לא יהיה, כי מנשה לא יצאו קשרים חדשים, אני מכירה אותו, אז כאילו, זה כבר כאילו שנים של משהו שנבנה, אז כאילו יש, אבל זה במקום חדש זה לא יקרה. אבל לפעמים זה קורה הפוך, לא שהוא מתחבר למשהו, אלא שמשהו מגיע אליו. גם זה הגיע אליו, אני לא חושבת שהוא התחבר, זה פשוט הגיע אליו, כבר קיים, וכאילו, וזה משהו שלא קרה מיד, אז אני אומרת, זה באיזשהו מקום קצת לסכן, משהו שהוא מרגישה שהוא כן טוב, שהוא ממש טוב.
לא יודעת. אולי שמנה שיהיה אדמו"ר. מה? אני כל בוקר נראה לי שאני קמה, אני מודה להשם, שאני לא שייכת למשפחה של אדמו"רים או למשהו כזה, זה סיוט לדעתי. אני חושבת שמי שבתוך זה מרגיש מאוד, מבחינתי זה סיוט, לא הייתי רוצה לעשות את זה בחיים. כמה? קודם כל, יש להם המון, בואי, אני חרדית עם מלא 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 כללים וגבולות ודברים שאני לא יכולה לעשות כי אני חרדית, אז תוסיפי אצלם פי 100. הכל כאילו, ואחר כך אפילו נגיד שהם צריכים להשתדך נגיד, או לחפש משהו, שידורים, אז כאילו הם כל כך מוגבלים, וכל כך כאילו, לא מוגבלים באמת, כי בואי, מי מפריע לכם ללכת לחפש את פשוטי העם, במרכאות, אבל לא, הם עדיין מחפשים את הדם הכחול, ואני אומרת, למה? הם מרגישים מורם מהעם, נו, מי צריך להרגיש מורם מהעם? תני לי להיות בן אדם. זה ככה? בטוח שלא. כן, אני חושבת שמשפחות, כאילו קוראים להם בנשקים, כאילו בנם של קדושים. אוקיי. כן, אני לא מכירה הרבה, לא, יש כמה בודדים כאילו שאת יכולה לראות שהם כאילו לא מחפשים את הייחוס, אבל לא, את רואה, זה צריך להיות, אם הם לא יקבלו ייחוס, אז הם מחפשו מישהו עם הרבה כסף, כאילו. יש לי חברה טובה, שזה, יש המון הגבלות בזה, כאילו, המון הגבלות. תראי, אם מישהו ישמע אותי מהצד, וישמע אותי כאילו, יגיד, בואי, את חרדית בעצמך, יש לך מיליון הגבלות. שונה עדיין, זה שונה, זה כאילו, אבל אני אגיד לך מה, באמת, אני לא כולם, אבל הם באמת בטוחים, באיזשהו מקום שיש להם זכויות יתר, אני לא יודעת איפה בדיוק הזכויות יתר האלה, כי לדעתי בשמיים זה לא קשור, כאילו אנחנו כולנו, אנחנו נמדדים לפי המעשים ולא לפי הסבא או הסבתא שלי, איפה הם, מה הם היו ומה הם עשו. זה בטוח. אנחנו בסופו של דבר אני חושבת שנמדדים לגמרי. ברור שיש את הקטע הזה של הכלים שהגעת עליהם ומה שעשית איתם, אבל עדיין אף אחד לא יבוא אליי ויגיד לי, מה שאני חושבת, אוקיי, סבתא שלך הייתה כזאת, למה את לא כזאת? לא, אני צריכה להיות כמו מי שאני, עם היכולות שלי, אולי יותר מסבתא שלי, אולי פחות מסבתא שלי, או מאמא שלי. זה גם תקופות שונות, אפשר לא, הם יכולים להגיד שהסבא שלהם יציל אותם לא יודעת, אני באמת לא כל כך יודעת מה הם חושבים, אבל אני אומרת לך, איך הגענו לנושא הזה, וואו. אבל כן, זה מעניין. אז בקצור, אנחנו נשאר באלעד, ועד בעלי זהב, ותמשיכי ממה שעשית מאחרי הצבא. אז אחרי הצבא למדתי עיצוב גרפי, ולא כזה אהבתי את זה, ותמיד אהבתי לאפות ולהכין עוגות, ובזכות סבתא שלי שזה היה זמן איכות איתה, אז הלכתי ללמוד קונדיטוריה במקביל לעבודה בגרפיקה, כי לא הייתי בטוחה שאני רוצה לעבוד בזה, וכשסיימתי את הלימודים התחלתי לעבוד בקונדיטוריה וממש אהבתי את זה, עבדתי במסעדות ובתי קפה, עבדתי בליליות, בקסיופיה, בפפגאיו, בבייקרי 29, כל מיני מקומות שגם נסגרו כבר מאז. כי עזבת אותם. כי עזבתי. רק בגלל זה. נכון. וכשעברנו, כשכאילו הכרתי את בעלי, אז עברנו לעיר אחרת, ולא כל כך מצאתי שם איפה לעבוד, וגם די מהר התחתנו, ונכנסתי לבד, וזה עבודות בקונדיטוריה פחות מתאימות בעיניי. כמה זמן מאז שהכרת אותו התחתנת? שנה. בסדר, אצלי זה לא כזה מהר. לא, אבל זה יפה. כן. בת כמה היית שהתחתן? כמעט 32. לא היית צעירה. לא. ובעיניי העבודה בקונדיטוריה פחות מתאימה למישהי שיש לה משפחה, כי השעות הן פסיכיות, לפעמים לפנות בוקר ושעות ארוכות, וכשעברנו לעלי זהב פתחתי מהבית כזה, התחלתי למכור עוגות פשוטות, עוגות שמרים, עוגות פס, פחזניות, וגם קצת עוגות עם הולדת, אבל מאוד פשוטות, כאילו שכבת קצפת וקצפת מלמעלה. ולפני כמה שנים ראיתי בפייסבוק איזה מישהי קרין כזאתי, שעושה דברים מטורפים עם בצק סוכר, והתעניינתי כאילו אם אפשר לבוא אליה לסדנה, חיפשתי מאוד סדנה שהיא עושה סדנה קבוצתית, אבל לא היה,
והיא אמרה לי שזה בחיפה, ומשהו בזמנו שהיה נראה לי מאוד יקר, וגם הייתה לי תינוקת, אמרתי טוב נוותר על זה, ואיזה עוגה שהכנתי בצק סוכר הייתה באמת מזעזעת, כי לא ידעתי איך להשתמש בזה, ולא ידעתי איזה בצק סוכר להשתמש, באמת אמרתי אני לא נוגעת בזה יותר, אין סיכוי בעולם, ואז בקורונה קרין התחילה לעשות כל מיני לייבים של בצק סוכר, והתחילה למכור קורסים של בצק סוכר, קרין עמנואל. ואז התאהבתי בעוגת פרפרים שיוצא, וקניתי אותה, ומאז אני כאילו נכנסתי לתחום של הבצק סוכר, שזה היה, זה כבר כמה שנים, כמעט 6. כן, והקורונה זה 6 שנים. כן, כמעט 6, משהו כזה. וואו, ואת רואה את עצמך ממשיכה עם זה? בינתיים כן, כי אני כן אוהבת את התחום הזה, אני אוהבת את היצירתיות, ואת המחשבה מחוץ לקופסה, אני מקווה למצוא אנשים שירצו את העוגות האלה. כן. זהו, גם אני, כאילו, אני האמת היא, לא התחלתי כמו אמנות, התחלתי בכלל למדתי גננות, טוב, אצלנו אין הרבה אופציות, בהתחלה היום יש הרבה יותר, וזה כאילו היה פשוט, הלכתי ללמוד את זה, כי פחות או יותר לא רציתי להיות מורה, וגננות היה משהו, רציתי ללמוד בכלל מסלול היסטוריה, כי אני מאוד מאוד אוהבת היסטוריה, פתאום בשנייה האחרונה, מה זה אומר מסלול היסטוריה? זה כאילו מגמה של היסטוריה, וללמוד להיות מורה להיסטוריה, אבל בגדול, כי לא רציתי להיות מורה, וידעתי שאני הולכת נטו בשבילה, ופתאום לא יודעת מה קרה, עשיתי קייטנה בחופש, אמרתי וואלה, דווקא אני אוהבת את זה, והלכתי ולמדתי גננות, ולא באמת הלכתי לנסות להתקבל להיות גננת, עבדתי במעון, אחר כך פתחתי גן פרטי, היה לי גן פרטי כמה זמן, עבדתי גם בצהרון, באמת על הפנים, הגן הפרטי דווקא היה נחמד מאוד, אבל אני כזאת משקיענית, שפשוט זה לא היה רווחי. אז בואי, אצלנו לא משלמים הרבה בכלל, עד היום אני חושבת תחשבי, שאני הייתי גננת לפני, בין כמה חילי? 11 שנים, ובגן פרטי, והיום 11 שנים אחרי, הסכום ששילמו, משלמים לגננת עד 1, כן? בזמנו זה היה 550, היום משלמים 650 שקל, זה כלום, זה כלום, ואני שומעת ואני משתגעת, כי אני אומרת כאילו איך, אבל א' כל אין להורים את הכסף לשלם, וכאילו אני חושבת שגם ההורים גם יש להם ציפיות יותר נמוכות מהגנים. אבל הגן שלי היה גן מאוד מאוד מושקע, מאוד מאוד אהבתי. כמה זמן היה? 3 שנים. וואו. 3 שנים, פשוט גם לא רציתי שיהיה בבית שלי, כי בדרך כלל למסוד בבית, שכרתי מקום, והיה לי כאילו ממש מקום יפה וזה, והשכירות עלתה, אז כאילו כמה כסף נשאר בסוף חודש, וגם אני די מפונקת, אז הייתה לי כאילו, פעם בשבוע הייתה לי מחליפה, והבאתי ריתמיקאית כדי להשאיר את הילדים, ג'ימבורוסית כזאת, והבאתי שהיה לי יותר, היה לי כמות גדולה של ילדים, אז הבאתי גם עוד סייעת כמובן, פתאום, להתעשר מזה לא התעשרתי בדיוק, ואז אמרתי די, כאילו שנה אחר כך היה לי רישום שנחשב לי יפה, אבל מבחינתי זה לא היה רווחי, וסגרתי אותו, ואז התחלתי כאילו קצת להתעסק באפייה, ולמדתי קצת קונדיטוריה, ובמקביל הציעו לי לעבוד בעזר מציון בתור רכזת ארוחות, אז שילבתי גם וגם, רכזת ארוחות בעזר מציון זה עבודה שמאוד מאוד מאוד אהבתי, זה היה איזה מין חלום שלי מגיל קטן לעבוד דווקא להיות קשורה לעזר מציון, ואני אגיד לך את האמת, מהניסיון שלי, ותקשיבו כל מי שחולם חלומות, תלכו אחרי החלומות שלכם, לא בהכרח צריך להגשים את כל החלומות, לא, זה היה חלום כאילו טוב, ואני שמחה איתו, אבל את יודעת, גם הוא לא באמת ממש כמו שאני מדמיינת בדיוק, והיה לי ממש נחמד, אבל ושילבתי כאילו קטע קייטרינג וגם עוגות, והתחלתי קצת עוגות קצפת, ואמרתי שבצק סוכר אני לא אגע בחיים, ואז גם בעלי התחיל לנסוע לחול בגלל העבודה שלו, והיה לי ילדים קטנים בבית והיה לי נורא קשה כאילו, וואו, זה היה כאילו לצזל, הייתי עובדת בעזר מציון, פעם בשבוע הייתי עובדת ביום חמישי אחרי צהריים, ואחרי צהריים היה סיוט למצוא מישהו שיהיה עם הילדים כל פעם, ואני חושבת כאילו, במנה שלא היה בארץ, הייתי כאילו מגיעה הביתה, זכותה גם הייתי משאירה בית, יוצאת חוזרת לבית פוגרום, ואז אמרתי די אני עוזבת, כל הזמן כאילו הוא אמר לי אולי לא כדאי, כי את תשתעממי בבית, אמרתי לו לא מעניין אותי, אני לא יכולה ככה, ועזבתי בלב כבד, הייתי בטוחה שאני אלך לבקר אותם המון וזה, פעם אחת לא דרכתי מאז שעזבתי, אני ממשיכה להתנדב שם אבל לא, ואז התקדמתי עם העוגות,
עם הקייטרינג, והייתי עובדת המון, באמת עבדתי ממש קשה, לא הייתי ישנה בלילות, זה היה לחצים מהלילות, ובין גם התקדמתי קצת עם העוגות, למדתי יותר, וגם אמרתי, תבצק סוכר זה, וכמוני כמוך, ראיתי דברים שקרין עושה, ואמרתי, וואו, זה מטורף, אבל זה לא בשבילי, אני לא אוהבת לבצק סוכר, ובאיזשהו שלב אמרתי, יאללה, וקבעתי את הסדנה פרטית, והתחילה הקורונה, איזה יופי, וזה מתחלה ואמרה לי, אבל אם את רוצה, את יכולה לקחת קורס דיגיטלי, ותבואי אחר כך, אמרתי, אני לא רוצה קורס דיגיטלי, אני לא נוגעת בקורס דיגיטלי. נכון, גם אני ככה. עברה איזה שנה, ואז יום אחד שכבתי לי, הייתי מאושפזת בבית חולים, ופתאום קפץ לי עוד פעם איזה מבצע שהיא עשתה, ואז אמרתי, יאללה, כאילו, מה יש לי להפסיד? וקניתי את הסדנה שלה, ופתאום גיליתי שאפשר ללמוד, אם עושים את זה טוב, נכון. אין הרבה, אני לא חושבת שיש המון שעושות את זה טוב, אבל אם עושים את זה טוב, אפשר ללמוד מאוד יפה בדיגיטלי. אני לא בטוחה שאין הרבה שעושות את זה טוב, פשוט צריך למצוא את מי שעושה את זה טוב, כי יש כאלה שבטוחות שהן יושבות עם מסך מרצת ומעבירות קורס לקורס. כן. אז לא, צריך תנאים שעה טובים. וחצי ברצף. בדיוק. והסברים טובים, וממש, אני לא יכולה להגיד שאני נולדתי עם אומנות, יש לי נפש אומנותית, כן. אבל אני לא איזה כישרון יוצא דופן, כן. או משהו כזה, יש הרבה יותר ממני, עם הרבה עבודה קשה הגעתי להישגים יפים, ועדיין אני חושבת שבאיזשהו מקום, בגלל שאני לא כזאת אחת שבאמת תשב שעות, לא קוראים לי, את יודעת, אני לא אגיד את השם שלה, כי אני לא רוצה שאני אגיד את שמה, אבל, ואני לא אשב ויפסל את אותו דמות 3 פעמים, אולי, ואני עדיין לא אהיה מרוצה, לא. ואני מסתכלת על היצירות שלי, ויש עליהם הרבה ביקורת, כן. רק שאני מבסוטה מדברים שעשיתי, כאילו, אבל אני לא מרגישה שאני מגיעה למה שבאמת הייתי רוצה, באשמתי המלאה, ועדיין לא, אז אולי זה לא. אולי עדיף לי להתמקד בעבודה עם אנשים, שאני ממש יכולה להיות טובה בזה. כי אני מאוד אוהבת לעבוד עם אנשים, מאוד. וזה גם הסיבה שאנחנו עושות פודקאסט, אנחנו אוהבות אנשים, אנחנו אוהבות בני אדם, אנחנו חושבים שכולם בני אדם נחמדים וטובים, נכון? נכון, עד שיוכח אחרת. תראי, אני מאמינה שיש אנשים שהם בלתי נסבלים. לא נכון, מי איפה? שהם בלתי נסבלים, אני מאמינה שיש אנשים מושחתים, עם מידות מושחתות, לא מושחתים כי משהו השחית אותם, אלא המידות שלהם מושחתות, ואם אין להם שום רצון לעשות עבודה עם עצמם, אז ככה זה נראה, אבל בסך הכללי, 95% מכלל האנשים הם בסדר. זהו, אז היום אני אחפש את עצמי איתכם ביחד, אני לא יודעת. בסוף פודקאסט נגלה מה. אני יודעת טוב מאוד מי אני מאוד מודעת לעצמי, אני פשוט חושבת. התחום המקצועי ספציפי. כן, התחום המקצועי, אני גם לא באמת מאמינה, אני לא אשת קריירה, את יודעת מה? אני לא קרייריסטית, יש לי אחיות, הן עובדות, הן קורות, הן מאוד, וכשאני בתוך העבודה מרוצים ממני, ובאמת תמיד היו מאוד, כי אני מאוד נותנת את עצמי לעבודה ב100%. אבל באופי שלי אני אוהבת להיות אימא לילדים שלי, אני אוהבת להיות נוכחת איתם, לנסוע איתם לטיולים, אני אוהבת להיות אימא, אני באמת אוהבת את זה, אני לא רואה בקריירה שלי את פסגת השאיפות, כן, הקריירה, אני לא רואה בוא נגיד את התלוש משכורת כפסגת השאיפות שלי, זה יכול היה להיות נחמד, אבל יכול להיות שבמצב אחר, שאם היה לנו בן זוג שפחות שהיינו צריכים יותר עזרה מהתחום הזה. נכון, בתקופה שהייתי צריכה יותר, אז באמת עבדתי הרבה יותר קשה, ברוך השם, כאילו היום אני יכולה להוריד, וגם אני אמרתי לו, כאילו, מה אתה אומר? מה אני אלך ללמוד? כאילו, תחשוב על זה, הוא אמר לי, טוב, נו, במילא לא תעבדי בזה, תלמדי מה שאת רוצה. אבל אני כן רוצה, כי בסופו של דבר, כשאני מוכרת עוגה, והיא מכניסה כסף, או שאני עושה משהו והוא מכניס כסף, זו תחושה כיפית, אני כן רוצה להכניס כסף, לא אולי להיות המפרנס תקת, אני כן רוצה להיות יותר הרגשה שאני גם עושה משהו, לא, אני אמנם מאוד אוהבת את הבית וזה, אבל אני גם אוהבת את התחושה זה כן מביא לי ערך מסוים. ברור, או שזה מביא ערך, שאלה עד כמה מוכנים להתאמץ בשביל הערך הזה. נכון. גם אני כמוך לא יושבת שעות לפסל להנאתי ולאימון או להכין עוגות דמה כדי שיהיה לי לתיק עבודות, זה מאוד קשה לי להושיב את עצמי, לעשות
במרכאות סתם, כאילו בלי שיש לזה מטרה, בלי שיש לזה דדליין אמיתי, לא מזויף. אז גם בזה תלוי ההתקדמות. זהו, אז באמת בגלל הסתם, גם לי לא, אז מה שבאמת אני עושה בזה, אז כאילו זה ההתנדבות שלנו זה בנפשי, שזה באמת הרגשתי שאני תורמת עוגה, ועל הדרך עושה מה בא לי, וזה המון, עשיתי שם עוגות מהממות, כאילו שגם את, כאילו עוגות ממש ממש יפות, שהרגשתי שהן מקדמות אותי, אבל אני לא, אפילו כאילו שקרין עושה נגיד כל מיני תמריצים וזה, זה לא תמיד מביא אותי, גם לאחרונה במיוחד, אולי בגלל שאני כאילו ויתרתי, כאילו פעם כן הייתי יותר משתתפת בכל מרתון, לא יודעת מה מוצאת את 3 שעות לשתיישב ולעשות איזה אתגר פיסול, והיום כאילו לעשות אתגר פיסול כאילו בניקוי מדפים, אבל היום לא יודעת למה אני מרגישה כזאת מיצוי. אני לא יודעת, כשאני עושה, אני אוהבת מאוד. עשיתי אז שהיית אצלי, בפעם הקודמת, תדעו לכם שאנחנו כבר הקלטנו את הפרק הראשון פעם אחת, ואז גילינו שהוא לא עבד, ועשיתי עוגה שיצאה לי ממש יפה, אולי נעלה תמונה, אני לא יודעת, אני יודעת שאפשר לעשות כזה דבר, פשוט לא העליתי אותה כי התמונה ההיא, למה עשית אותה? נו, של המעצבת אופנה. שסיפרת לי עליה. כן, תראי איך היא יצאה לי יפה. נכון? ממש יפה. יצא לי מהממת, ואהבתי אותה ממש. תצטרכו להאמין לנו. אחר כך הוספתי עוד כמה דברים, פשוט כי היא רצתה שזה יהיה גם על שכרגע לומד יותר סטיילינג, ואני מבחינתי זה היה יותר עיצוב אופנה, אז כאילו הוספתי עוד דברים, זה היה מהמם, הם הגיעו לקחת את זה, הגיעה האמא והבת, והבת שזה היה מיועד לה, זרחה. וואו, היא הייתה, אני לא יכולה לדבר לכם, זה היה מצחיק, כאילו אחר כך כאילו, היא אמרה שהיא תשלח לי תמונות, תצלם את זה מכל הכיוונים, כי רצתה גם לאינסטגרם וזה, ועד עכשיו לא ביקשתי ממנה תמונות, אני מבקשת את התמונות, אז אולי אני אעלה את התמונה. ושעשיתי את זה, היה לי כיף. כן, זה גאווה וזה סיפור. היה לי כיף, והסתכלתי עליה, ואהבתי את זה, ופשוט התמוגגתי ממנה. אני חושבת שפשוט לא מגיעים גם מספיק לקוחות כאלה, שגורמים לנו לעוגות כאלה משמחות לבב. שאולי זה גם אשמתנו, כמובן, הכל באשמתנו. לא באשמתנו המלאה, אבל יש לנו חלק נכבד. נכון, אולי אני לא התמעט, אבל אני לא מאוד מאוד יוצאת מאזור הנוחות שלי. באיזה בחינה? של השיווק, של האימון, אני לא יוצאת, אני אוהבת את התחום, אני גם מרגישה שבסופו של דבר, החלום שלי להיות הכי טובה לא קורה, אז אני מבטרת, אני כנראה כן קצת, כאילו, אני מתחרה מול עצמי, אז... אני לא מרגישה שיש לי חלום להיות הכי טובה, אני חושבת שזה חלום... לא באמת הכי טובה, את יודעת, אבל מספיק טובה. מה זה מספיק טובה? מספיק טובה זה שאני אסתכל על העוגה, ואני לא אגיד, יכלתי את זה לעשות אחרת, את זה לעשות אחרת, את זה לעשות אחרת. אבל נראה לי שתמיד יש כזה דבר, לא? לא, שקרין מסיים תוגה ואומרת, יכלתי לעשות אחרת, זה... לא יודעת. נשאר? בטוח שיש דברים כאלה שקורה לה, שאולי ככה היה עדיף, אולי... לא, כי היא כל כך מתכננת לפני כן, ויש לה כזה אנחנו... ואם היית מתכננת ועושה בדיוק כמו שתכננת, אז לא היה לך כזו תחושה? אני חושבת שלא. יש לי את העוגה של התחרות של הכותל, שעשיתי את הכותל, עד היום אני מסתכלת עליה, אני אומרת וואו, כאילו אני אוהבת כל פרט בה, כאילו יכול להיות שאם אני אסתכל אני אגיד לך שיכלתי לעשות, אבל אני באמת היא הייתה מבחינת, עד היום אני מסתכלת עליה, באמת חשבתי עליה המון, אפילו את העוגה של התחרות הקודמת, שגם עשיתי עליה הרבה עבודה, אני גם מאוד אוהבת. אני הסתכלתי על זה כמה זמן, אני עדיין חושבת שהיא עוגה גאונית, ואני חושבת שאנשים לא מספיק יבינו את הגאונות שלי. לעומת זאת בעוגה של התחרות של העוגות המרחפות, שעשיתי את החיפושית המרחפת. כבר כשעשיתי אותה ידעתי שיש בה דברים שלא אמורים להיות ככה. עדיין אני אוהבת אותה. העוגה שלי מזעזעת, באמת מזעזעת, אבל באמת לא עבדתי אליה נכון, לא תכננתי אותה מספיק זמן, לא, הכל היה כזה מין, אבל את הכותל, וגם אני חושבת שאני מסתכלת באמת על העוגה של ויקיפדיה, אני מסתכלת שהצלחתי לבצע שיר כזה מופשע, והצלחתי לעשות ממנו עוגה, זה גאוני, אני חושבת שלא מספיק העריכו אותה. זה בטוח. נכון? כי לא זכינו. לא זכינו, אני חושבת שכשבן אדם יסתכל עליה, הוא לא מספיק הבין את הגאונות שבעוגה. אולי עם השיר ברקע. אני אמרתי שכדאי ללכת לראות את השיר,
ואז יבינו יותר טוב את העוגה, אבל לא נראה לי שאנשים יתרחו ועשו את זה. לא, זה לא משנה. או יכול להיות שמי ששפט, כן רע, אני לא יודעת. אם הוא היה בודק, הוא כנראה נתן לי לזכות. גם אני עם העוגה של הכבש ה-16, אני מאוד מרוצה, אבל אני לא חושבת שהייתי עושה משהו משמעותי, שונה ממה שעשיתי. כן, נכון. לא יודעת, כאילו אני אגיד לך, למה נזכרתי בדיוק בזה ספציפית, כי קפץ לי הפוסט יום העצמאות, קפץ לי דווקא התחרות של הכותל, עם העוגה של הכותל, ואני אומרת, גולל בין העוגות, כן, זה הישראל שלי, ואני אומרת, וואי, את עשית יצירה יפה. אני לא זוכרת מה עשיתי. את עשית את האלה שמנגנים, יושבים כזה על חציר ומנגנים, גם את זה ראיתי, ואני אומרת, וואי, שאני כאילו, כל הכבוד לך. נכון. וזה היה עוגה עם מחשבה, והיא נבנתה כמו שצריך, אז כן, אין לי הרבה, יכול להיות שיש דברים, אבל מינימליים, מבינה? וכשאני עובדת, אני יודעת שיש לי עוגה שמזמינים ביום ראשון, וצריך אותה ליום חמישי. אז את רואה, זה ההבדל, אם הייתה לך עוגה, שהיה לך מספיק זמן, והיית כמו אנשים שלא דוחים, נגיד לרגע ויושבת ומתכננת בדיוק מה את הולכת לעשות ואיך את הולכת לעשות. אבל רוב האנשים גם לא מזמינים ממני עוגות 3 חודשים מראש. באופן תיאורטי, אני מדברת על לקוחות אידיאליים. נכון, לקוחות אידיאליים נא להתפקד. והיה לך זמן לעבוד על כל פרט כמו שאת רוצה מראש, ולחשוב איפה את ממקמת אותו בדיוק, אז כנראה שגם הייתי יותר מרוצה ממה שיוצא לך. כנראה. ופחות אומרת, הייתי צריכה לעשות ככה אחרת. נכון, נכון, נכון. אז זה גם תלוי בזה. אצל קרים כן מזמינים מספיק זמן מראש. זהו, נכון. נכון, נכון. אני מסתכלת על כל מיני עוגות שלי, שאנשים מאוד מאוד התלהבו מהם, ואני מתחרפנת להסתכל עליהם. שלך? כן. למה? כי את רואה את הבעיות? כי אני רואה את האותיות העקומות וזה, ואני מעלה את זה, כי אני אומרת, יאללה, כאילו, וזה יפה. כן, אבל בסדר, זה שאת רואה, זה לא משהו אחרים. למשל, יש לי את העוגה שעשיתי לא מזמן של שוטנשטיין, כן. שמבחינת אנשים מאוד מאוד אהבו, והיא באמת הייתה עוגה יפה, וישבתי עם גמרא אחד לאחד, כאילו, אבל יש שם כמה דברים שלי מאוד מאוד מציקים בעין, ואני יודעת כאילו שאם יהיה לי הזדמנות לעשות את זה שוב, אני אתקן את זה, ואני ממש רוצה שתהיה לי עוד פעם כזאת עוגה. מה אנחנו עוד רוצות להגיד? מה אנחנו הולכות בעצם לעשות בפודקאסט הזה? מה שייני? מה נעשה בפודקאסט הזה? ספרי לנו. אז כמו שאמרנו, בגלל ששירה, שהיא דתייה לייט, שנשואה לחילוני, נכון? חילוני דתלשי. דתלשי. ושייני שהיא חרדית ארדקור. למהדרין, את לא ארדקור. אני לא ארדקור, טוב, סליחה. טוב, לא. ששייני היא חרדית למהדרין. אני ממש ממש חרדית. זה נכון. אפילו לא חרדית מודרנית. ואנחנו כל פעם, במיוחד, אני חושבת שזה היה מהתקופה של המהפכה המשפטית, והמשך ל7 באוקטובר, וגיוס החרדים וזה, בדיוק, עד ימינו אנו. כל פעם כאילו, הגיע שלב שהרגשתי שכאילו, אם אני יוצאת לרחוב, יאכלו אותי חיה, כאילו באמת. ודווקא בקבוצה של קרין, שיש שם הכל מהכל, אבל ממש הכל מהכל, לא הרגשנו את זה, והצלחנו לייצר שיח מאוד מאוד מאוד, לא נכנסנו הרבה לפינות פוליטיות, בכלל לא, פה ושם כן בקבוצות יותר קטנות, כן, אבל זה לא השיח, הצלחנו לראות את הבן אדם, וליצור קבוצה, זאת אומרת, זה באמת הרבה בזכות קרין, הצלחנו ליצור קבוצה שהיום אני רואה כל מיני נשים שכאילו היה לי את השיח מהמם בהכל, ואני רואה כל מיני דברים שהם כותבים, ואני יודעת שבאופן כללי את החרדים כקבוצה, את הימניים כקבוצה, הם לא סובלות, והן רוצות, אם היה להם אפשרות, הם היו משגרים אותנו על פיל, אבל אחד לאחד, בתום נדם אנחנו הצלחנו לייצר שיח מאוד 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 יפה. נכון. ומאוד בריא. ורצינו להביא את הקול הזה גם לכאן, כאילו, אני לא יודעת כמה אנשים יאהבו את זה, כי אנשים כן אוהבים בלגן, ואוהבים מריבות, ואוהבים ויכוחים, אבל אנחנו רצינו להביא את הקול המאחד. נכון, שיש על מה לדבר, גם אם זה לא פוליטיקה, גם אם זה כן פוליטיקה, לא משנה על מה אפשר, וגם אם לא מסכימים, אז אפשר לדבר על הכל, נכון. אפשר לא להסכים ביחד על הכל. אנחנו יכולות לסיים שיחה, לומר אני לא מסכימה איתך,
את לא מסכימה איתי, ועדיין להישאר חברות. נכון, ולא נשנה אחת את השנייה לא. כנראה. אנחנו גם לא באות לשנות אחת את השנייה. אני חושבת שיש משהו פה באמת בשיח, וגם משתי הצדדים, או אתה יודע, אפילו שתי הצדדים, זה 5 צדדים, כי יש כל כך המון צדדים בכל זה, בכל שיח, כאילו שכל בן אדם רוצה לשכנע את השני שהוא צודק, ואין צודק, אני לא חושבת שיש צודק בסופו של דבר, ברור שיש דברים ברור שאני אגיד לך נכון, אבל אני חושבת שאני צודקת. נכון, כל אחד יכול להישאר אבל כל אחד צודק, כל אחד עם הצדק שלו, בדיוק. אנחנו יכולים לסיים דבר ולומר, אוקיי, אנחנו בסופו של דבר חיים במדינה אחת, אנחנו עם אחד, ואני אומרת כאילו, למה אנחנו צריכים להגיע למצב שנהרגים לנו אנשים, ואז אנחנו מתאחדים לתקופה קצרה? למה אי אפשר? קודם, אני בתור כאילו בן אדם מאמין, וגם את בטח תזדהיתי, אנחנו בעצם, הקדוש ברוך הוא מוכן לסלוח לנו על כל כך המון דברים, אם אנחנו מאוחדים. ממש לפני השבוע באוקטובר, שהיה את כל הבלגן הזה, פגשתי מישהי, גם לא דתייה בכלל, והיא אמרה לי, אין, אני מרגישה שהולך לקרות משהו, כי זה לא הגיוני. ואז זה קרה. אז אמרתי, טוב, צדק, כי אני בן אדם אופטימי חסר תקנה, מבחינתי לא יקרה כלום. לא, המחשבה הייתה, אבל אני לא יודעת מה היא חשבה, אבל המחשבה הייתה, יהיה מלחמת אחים, אני כל הזמן אמרתי, זה לא יהיה. היא דווקא כן חשבה לא על מלחמת אחים, היא כן אמרה משהו כן מבחוץ. עכשיו גם היה כל מיני שיח, הרי זה לא היה מהאוויר, כן דיברו על, לבעלי יש גם, השותף שלו גם אמר לו, תקשיב, כאילו, משהו לא טוב, כי כולם הרגישו את שותף שבעלי גם חילוני וגם. ואני אומרת, למה צריכים להגיע למצב הזה? למה? כאילו, למה? אנחנו יכולים, אין בעיה, תמשיכו את מה שאתם רוצים, שימו פתק בקלפי ומה שיהיה. כן. אבל למה להגיע לכאלה אמוציות, לכאלה שנאה, לכזאת שנאה, לראות כאילו מישהו שלא חושב כמותכם נהרג ולשמוח שהוא נהרג, או לראות מישהו שהוא, איך אפשר להגיע לכאלה? אני באמת לא מצליחה להבין את זה, אני בחיים לא עלתה לי תחושה של שמחה, ששמעתי שמישהו ששונה ממני קרא לו משהו. נכון. אני מדברת על משהו רע. אם נגיד הוא הפסיד או זה, דברים כאלה מותר קצת לשמוח. זה לגיטימי, אבל שקורה למישהו משהו רע, בחיים אני באמת לא מצליחה להבין את זה, ואז הייתי כותבת לך. והיינו זה, אז אמרתי שאני, אבל לא כולם ככה, וזה. אז בואי נעשה פודקאסט. אז הנה הפודקאסט. נכון, היה הרבה פעמים שכתבו, או על חרדים, או על מתנחלים, או על כל מיני דברים איומים ונוראים. ושיינדי הייתה אמרת לי, אני לא יכולה לקרוא את הדברים האלה, זה כאילו... שירה לא קוראת כמוני, אני פשוט לצערי קוראת כל דבר. אני לא קוראת פשוט, אני לא נכנסת לחדשות, איכשהו אני מצליחה לדעת דברים גם בלי להיכנס לחדשות. מעניין מאוד איך. פשוט אני מעדיפה בלי הרעל, רק נטו את הידיעה, והייתי אומרת לשיינדי שזה ככה באינטרנט, בתגובות, אנשים שכותבים דברים מזעזעים, לא היו אומרים את אותו דבר פנים מול פנים. וככה אני באמת חושבת. אני חושבת שיש אנשים, היום יש גם אנשים שמעיזים לומר את זה פנים מול פנים. יש, אבל אני לא חושבת שזה הרוב. נכון. שזה לא בכמות כזאת כמו שיש בתגובות באינטרנט. נכון, נכון. אבל אני חושבת, רדקה, ואם הם לא מעיזים לומר את זה פנים מול פנים, אבל הם חושבים את זה, זה עדיין, זה הופך את זה לבסדר? אני חושבת, אני רוצה לייצר גם לשנות, אני לא אצליח, כן, אני לא חיה בסרט, אבל הייתי רוצה כאילו לשנות את המחשבת, אם יהיו פה איזה 10 אנשים שיקשיבו לנו, ואחרי זה הם יגידו וואלה, אני רוצה לפגוש מישהו כדי לייצר שיח אחר, זה כבר היה שווה. נכון. אני חושבת שהרבה פעמים בשיח, כשהוא גולש במיוחד לנושאים שהם מאוד קשים או בוערים, אז אנשים קצת קשה להם להפסיק, והם מפסיקים רק שמישהו אחד מפסיק להתווכח איתם, או נכנע, או מפוצץ את השיחה. ולפעמים אפשר לעצור לפני, כאילו להגיד את הצד שלך, והשני יגיד את הצד שלו, להתווכח קצת, ולהפסיק. לא חייבים עד שמישהו נכנע. למשל, כמו שאנחנו עושים בענייני חורף וקיץ. נכון. לא נשכנע אחת השנייה. אני יכולה להגיד את דעתי, את יכולה להגיד את דעתך, ונגיד סבבה, אז כנראה שלא נשכנע אחת השנייה. אני אגיד לך מהקטע שבחורף וקיץ, בסופו של דבר, לא אנחנו מחליטים, כאילו לא אנחנו מחליטות, זה נתון. יהיה תמיד חורף, יהיה תמיד קיץ, אני אסבול בקיץ, את תסבלי בחורף, וזהו. יש אנשים בטוחים שבזה שהם כותבים תגובות,
הם הולכים באמת לשנות, הם הולכים לגרום עכשיו לבחור הזה שעמד בהפגנה, וזה, הוא עכשיו, הם כתבו, הוא אפילו לא קרא את התגובות, כן, אבל הוא מחר הולך להתגייס, כי הם אמרו לו, פונים, הם בטוחים שבזה שהם יכתבו איזה כללה על מישהו, המישהו הזה ייבעל, ונגמר הסיפור, כאילו, אין, מחר... זה כל כך נכון. בדיוק, ומחר הוא ש... אני לא חושבת שאי פעם, במקרה הזה, זה כמו הסיפור הזה עם קרא את המשל על הרוח והשמש שעשו הם תחרות ביניהם, מי יצליח להוריד את המעיל, מכירה את זה? היה בן אדם, רוח ושמש, אמרו מי יצליח להוריד את המעיל לבן אדם, אז הרוח שרקה ונשבה, והבן אדם שם את המעיל יותר חזק, ושם את הכובע ועטף את עצמו בצעיף, טוב, הרוח התייאשה, השמש הוציאה את הקרניים, ושלחה קרניים חזקות, חמות, והבן אדם הוריד את הכובע, הוריד את הצעיף, הוריד את המעיל, ומי ניצחה? השמש, במקרה שלך זה הקיץ, אבל בחום, הרבה יותר קל בסופו של דבר להגיע לבן אדם בצורה מקרבת, ולא בצורה מרחיקה, ואני יכולה להבין את כל התירוצים, את כל זה נכון, אתם יודעים מה, אתם צודקים, אבל הצורה שלכם היא לא דרך לעשות את זה, זהו, זה אני חושבת, שלכן אנחנו עשינו את הפודקאסט הזה. זה לא אומר שנדבר רק על פוליטיקה, בכלל לא. ענייני חדשות. בכלל לא, אני חושבת שאנחנו לא יודעת כמה הרבה נדבר על הדברים האלה, כמו שאמרתי לך, אנחנו לא באמת כן ולא כאלה משפיעניות גדולות בנושא, כנראה שזה יעלה פה ושם, אנחנו נדבר גם על פוליטיקה וגם על המון דברים, על חינוך ילדים, על זוגיות, על כל מיני דברים, נכון? מה שהתחשק. בדיוק, מה שהתחשק לנו, אתם מוזמנים גם לעלות נושאים שמעניינים אתכם. נכון, זה ממש. ואולי גם לפעמים נביא אורחות, אורחים. מהתחום שלנו, מקצועי. נכון. או סתם אנשים חמודים שאנחנו אוהבים. או אנשים שיש להם מה לומר. נכון. נראה, אנחנו רק בתחילת הדרך. נכון. אבל נכונה לנו דרך ארוכה ביחד. עד הפרויקט הבא. טוב, אז נגיד שלום. שלום. ולהתראות.